עכשיו כמובן שאני עומד קרוב מדי לגרין סקרין, אבל זה רק בכדי להסביר לכם את הדבר הבא. קניתם בד ירוק, מקצועי ואפילו מתקן רקעים לתלות אותו עליו. עכשיו צריך לתלות את הבד, ואנחנו מגיעים לעוד עיקרון שהוא מאוד חשוב בצילום עם גרין סקרין. וזה שהבד, בין אם זה בד, בין אם זה נייר, לא חשוב מאיזה חומר, יהיה מתוח בצורה מדויקת. בלי כפלים, בלי כימותים, אם יהיו כפלים או כימותים, ייווצרו לכם צללים, התאורה, כמו שאמרנו מקודם, לא תאיר את הרקע בצורה שווה, ואנחנו לא רוצים את זה. אתם תסבלו מאוד בזמן שתנסו להסיר את הרקע בתוכנת העריכה. מכיוון שאחד הדברים החשובים ביותר מצילום מהסוג הזה, זה שהבד יהיה חלק ואחיד. אני מאוד ממליץ, אחרי שתליתם את הרקע, למתוח בין אם זה בד, בין אם זה נייר, לדאוג שהוא יהיה מתוח מאוד, ואפילו אם צריך לקחת קליפסים, או באיזושהי צורה, לחבר פשוט את הבד. במקרה הזה זה רקע נייר, אז זה מאוד פשוט, אבל אם זה בד, פשוט לחבר אותו עם קליפסים לקצה של מתקן הרקעים, הוא חייב להיות מתוח, ואם אתם שמים גם בד על הרצפה, לדאוג שגם הוא יהיה מתוח, לשים עליו משקולות בקצה, למתוח אותו עם סלוטאפ, זה בכלל לא משנה, תעשו מה שאתם צריכים כדי שהבד יהיה חלק, מתוח, ושלא יזוז. אז הרקע שלנו הוא בגוון הנכון, ואין לו שום כפרים, והוא מתוח כמו שצריך. ועכשיו נתחיל להתעסק עם הדבר הבא שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה סט התאורה שלנו. החלק של התאורה הוא חלק קריטי וחשוב מאוד. בכדי להסביר עד כמה החלק הזה חשוב ולמה, אני רוצה רגע לקפוץ כמה שלבים קדימה, לשלב שבו יהיה לכם כבר את חומר הגלם שלכם בצולם, ותכניסו אותו לתוכנת עריכה בכדי להסיר את החלק הירוק ולהחליף את הרקע. תכף נחזור לתאורה. כשחומר הגלם מוכנס לתוכנת העריכה, צריך לבחור את החלק הירוק. להגיד בעצם לתוכנה שאת הגוון הספציפי הזה, אני רוצה שהיא תסיר מהחומר. התוכנה תיקח את הצבע הספציפי שאתם תגידו לה להסיר, הירוק, ותעלים אותו. אם הערתם את המסך שלכם והבד מתוח והוא בד מקצועי שהיה בגוון הנכון, התוכנה תסיר אותו בקלות, כמעט בלחיצת כפתור. אנחנו מדברים עכשיו על התאורה של הרקע, ואני הולך להשתמש בשתי תאורות כדי להאיר את הרקע. אני עובד עם הפנסי לד של פוטופריק, פנסי לד מדהימים בעוצמה של 200 ואט, ששווים לעוצמה של 2000 ואט בתאורה חמה, עושים עבודה מדהימה. את התאורה של הרקע אני צריך להעמיד באותה עוצמה, באותו מרחק, אותו גובה, אותה זווית מהרקע הירוק, ופשוט לפזר את האור בצורה מושלמת על הרקע. אני משתמש בסופטבוקסים ואני ממליץ גם לכם, מכיוון שסופטבוקס הוא מרכך תאורה שמפזר את האור בצורה מאוד שווה ומפוזרת, ולטעמי זה מרכך התאורה הטוב ביותר. אז אני כמעט תמיד מתחיל לארגן את הסט שלי דווקא מתאורת הרקע, סוגר כמו שעשיתי עכשיו ולכן אני לא מואר טוב את תאורת המצולם, ומדליק את תאורת הרקע. אז שמתי פה שתי תאורות עם אותו גודל סופטבוקס, פיזור שווה ומכוונות כמו שאני רוצה. עכשיו אנחנו נלך ונבדוק בעין ונראה שזה מתאים לנו, אבל כדי לבדוק, כדאי מאוד לבדוק גם איך זה נראה דרך עדשת המצלמה. המצלמה שלנו הרבה פחות סלחנית מהעין, ואם יהיו הבדלי צבע משמעותיים על גבי הרקע, אנחנו נראה את זה הרבה יותר טוב מאשר בעין. ולכן ללכת ולבדוק גם דרך המצלמה לפני שמדליקים את התאורה הקדמית. אז גם דרך המצלמה בדקתי, זה נראה מעולה, האור מחולק בצורה שווה על גבי הרקע, ואני יכול להתקדם. ועכשיו בעצם מה שאני עושה זה הולך להאיר את המצולם. את המצולם אני אאיר בשתי תאורות, אור ראשי ואור משני, כמו בכל צילום. את האור הראשי אני שם בערך ב-45 מעלות משמאל למצולם שלי, ואת האור המשני מהצד השני, ויש לי ככה גם תאורה ראשית, גם תאורה ראשית, key light, וגם תאורה משנית, או אור משלים, לפתיחת הצללים. פיל לייט. כמובן שהיה נחמד אם היה לנו גם אור אחורי להקפיץ את הצילום, אבל זה לא הכרחי כרגע, ואנחנו מתרכזים רק במינימום הנדרש להאיר גרין סקרין כמו שצריך.